אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו, באמצעי זה, לומר מספר מילים ביחס למתרחש, ביחס לאופן שבו העולם זה פועל, ביחס לכיוון בו הכל נע. מה קורה בזמן הזה לבני אדם? מה קורה כאשר מציאות מתהפכת? וזה מה שקורה. המציאות משנה את, איך לומר, את המוקד שלה, היא משנה את המרכז שלה, מה שהייתם רגילים להתייחס אליו בתור נקודת ייחוס, דבר מה שסביבו הכל נקבע ומתוכו הכל נובע, שדרכו אתם מגדירים את עצמכם ומקבלים פרספקטיבה שמאפשרת לכם התמצאות. כל זה משתנה. למעשה אפשר לומר כי זה מתהפך. דמיינו שאותו הדבר שהיווה את הציר שסביבו הכל נע, עובר מהנקודה בה הוא נמצא במרחב לנקודה הפוכה בתכלית, כמו עושה תנועה של 180 מעלות. והוא אינו נמצא מלפניכם, אלא מאחוריכם. הוא אינו נמצא בצד האחד, אלא בדיוק בצד המנוגד. ואנו מתארים זאת מטאפורית, כדי להמחיש במציאות תלת-ממדי שינוי אשר התרחק ומשפיע יותר ויותר. מה זה אומר? שהציר שדרכו אתם מגדירים את הדברים ובעזרתו יוצרים פרספקטיבה ומאפשרים לעצמכם הבנה והתמצאות, מתהפך, משנה את מיקומו. מה קורה אז? ראשית, מה שקורה הוא שאתם מרגישים לעתים יותר עבודים ויותר מבולבלים, ולא יודעים מה להיות ומה לעשות ולאן ללכת. חלק מבני אדם עשויים לחוות זאת כשיבוש ביכולת ההתמצאות שלהם במרחב. אתם עשויים לעתים ממש באופן פיזי להתבלבל בכיוון שבו אתם הולכים, גם במקום שבו הייתם אין ספור פעמים, ואתם מכירים היטב את האזור, אתם לפתע עשויים להרגיש שאתם לא יודעים איפה אתם נמצאים, ולאן בדיוק ללכת, ומה נמצא כאן ומה נמצא שם, מה נכון ומה לא נכון. זה קורה גם במרחבים פיזיים, בהתמצאות פיזית במרחב, אבל זה עשוי יהיה לקרות גם בתודעה, קבלת ההחלטות, הנתונים שעל פיהם אתם מקבלים החלטות לגבי מה מתאים ומה לא מתאים, מה נכון ומה לא נכון, עשויים להניב תוצאות שונות מבעבר. אתם עשויים לחשב את המציאות באופן שאתם רגילים, אבל התוצאות יהיו שונות. אחד ועוד אחד יוביל לפתע למספר שהוא לא הוביל אליו מעולם, ואתם לא תבינו מה לעשות, משום שהרגשה מסוימת ורצון מסוים לרוב מניעים לפעולה מסוימת ומביאים למציאות מסוימת, אבל גם אם יש את אותה הרגשה ויש את אותו רצון, התוצאות הן לפתע שונות, ואתם לא יודעים בדיוק מה לעשות ולמה לצפות מעצמכם וגם מהמציאות, משום שאם רצון והרגשה היו מובילים לדבר אחד ולפתע הם מובילים לדבר אחר, אז על מה אפשר לסמור? בפנים ובחוץ, על מה אפשר לסמור? איך אפשר להתנהל? איך אפשר לקבל החלטה? כאמור, בלבול. זה הדבר הראשון שקורה כאשר היפוך שכזה מתרחק.
והוא דבר מה נפוץ מאוד בעולם הזה, בזמן הזה, והוא ימשיך להיות יותר ויותר נפוץ. למעשה, כאשר בני אדם עסוקים בווירוס, ובאופן שבו הוא מדבק, כלומר עובר מאדם לאדם, למעשה מה שקורה, מה שנפוץ לא פחות ואף יותר, זה ההיפוך והבלבול שהוא יוצר. והקושי גם לזהות מה מתאים, מה נכון, גם לקבל החלטות, גם לדעת איזו תנועה ליצור בחיים. תנועה של הבאה עצמית, תנועה של הליכה או תזוזה ממקום למקום. זה קורה יותר ויותר ועשוי להמשיך לקרות עוד ועוד בזמן הקרוב במיוחד. לכן כדאי לקחת זאת בחשבון, להסכים להיות בתוך הבלבול ולהסתגל לשינוי. אתם תמצאו את הכיוון מחדש, אתם תתרגלו למה שקורה או למה שמתחיל לקרות. תדעו מחדש באופן אינטואיטיבי איך לנוע ממקום למקום ולאיזו תוצאה הרצון וההרגשה מביאים. המצב הזה שאנו מתארים הוא חדש והוא זמני. הוא דורש מידה של הסתגלות ומידה של סבלנות בזמן זה במיוחד. אך סבלנות אין הרבה ממנה לבני אדם, וזו נדמה לנו עשויה להיות ההשפעה השנייה של מה שאנו מתארים. זהו ניסיון יותר עיקש של בני אדם לשמור על שליטה. בני אדם התעקשו, רבים התעקשו, שרצון והרגשה יביאו לתוצאה כפי שהם רגילים אליה. הם התעקשו שמשהו לא בסדר אם הם לא מוצאים את הדרך שלהם במרחב. חלק עשויים לפתח יותר היסטריה וחרדה, אחרים עשויים להיות יותר כועסים ולהתאמץ יותר להיות בשליטה, כמו למנוע מהמציאות לזוז, שדבר לא יזוז, שהכל יישאר במקומו בדיוק כפי שהוא היה. עכשיו זה אינו אפשרי, שכן התזוזה כבר התרחשה, ועכשיו הכל מתארגן מחדש במקום חדש. בפועל אי אפשר לחזור לאחור, שכן מה שהיה בעבר אינו קיים. אבל בני אדם רבים אדם תופסים זאת, כך שיותר מפחד וחרדה שעשויים להתגבר בזמן זה, זה הכעס והניסיון לשלוט במציאות, שעשויים דווקא הם להתחזק. יותר ויכוחים, יותר מריבות. לעתים זה עשוי להגיע לכדי אלימות. זה נוחדה, בני אדם לא פעם נוקטים באלימות כזו או אחרת כדי להשיג שליטה. אך בזמן זה תכונה זו עשויה להיות מוקצנת יותר, יותר פעילה. משום תנועה זו או תזוזה זו המתרחשת בעולם זה של בני אדם. קחו זאת בחשבון בזמן זה. אם אפשר, ימנעו מוויכוחים, ואל תהיו מעורבים במיוחד בתוך מריבות כאלה ואחרות. הסכימו להיות בתוך מה שאתם אינכם יודעים, בתוך השינוי. אם ישנה מהומה מסביבכם, אז אל תתערבבו בה. אם אפשר לומר, שימרו על עצמכם, בתוך עצמכם. זה לא אומר שצריך להיזהר מהעולם, אלא שאין צורך להתערבב בו. זה עשוי להיות מפתה, משום שאז אתם עשויים להרגיש שיש לכם יותר שליטה. אתם עשויים להתפתות לזה, משום שאז אתם עשויים למצוא מוצא מהפחד.
אבל זה איננו באמת מוצא, וזה איננו באמת מה שיעזור לכם להסתגל לשינוי זה המתרחש בזמן זה. לכן שמרו על עצמכם בתוך עצמכם. הרשו לרגשות להיות, לבלבול, לאי ודאות, לאי הבנה. זכרו כי זהו שלב זמני. מצאו דרכים יותר נעימות להיפרד מפחד שאתם עשויים להרגיש בזמן הזה, והרשו למציאות להיות מבלבלת, להרגשה להיות מבלבלת, גם לחוש הכיוון שלכם, להיות גם הוא מבולבל במידה והוא מתבלבל. הדבר השלישי אשר עשוי לקרות בזמן הזה, כתוצאה מאותה התגברות של כעס וניסיון לשליטה, הוא הרצון של בני אדם שאחרים יתנהגו בדיוק כפי שצריך להתנהג. גם זה עשוי להתחזק. יותר מאבקי שליטה, יותר מאמצים לכפייה עשויים להיות נוכחים בזמן הזה שבו אתם נמצאים. ככל שבני אדם מרגישים פחות בטוחים בעצמם, רבים ינסו להוכיח את צדקתם. והניסיון להתגבר על בלבול, על חוסר ביטחון, עשוי לבוא לידי ביטוי בכפייה כזו או אחרת. קחו זאת בחשבון ונצלו את הזמן הזה כדי להגביר את מידת החופש שיש לכם בתוך עצמכם ובחייכם. במקום לנסות לגרום למציאות להיות מסוימת, בקשו מהמציאות להראות לכם מה נכון עבורכם. במקום לנסות לקבוע מה יקרה, נסו ללמוד מה יכול לקרות. הפכו את המציאות למורה, למורת דרך, יותר מכפי שאתם רגילים. במקום להתייחס למציאות כאל גוש של פלסטלינה שאתם אמורים לעצב. ואל תתבלבלו עם כל מה שקשור ביצירת מציאות. בזמן שכזה, בני אדם עשויים תחת ההצטלה של יצירת מציאות לנסות להיות יותר שתלטנים וכפייתיים. אנו מציעים להרפות ממאמץ ולהיות תלמידים של המציאות. יתראה לכם מה אפשרי ומה נכון, וכך יהיה לכם יותר קל לחצות שינוי זה המתרחש בזמן זה במיוחד. כל זה קורה בפתחה של שנת 2022. אנו נמצאים ביום ה-22 לחודש הראשון של שנת 2022. השנה הזו החלה תנועה חדשה של התרחבות. בני אדם מתבקשים ככלל לחזור לעצמם בעומק חדש. אלו הנמצאים במסע התפתחות כבר נמצאים במסע שבו הם חוזרים לעצמם, מחזירים את עצמם לעצמם, בהחלט. השנה הזו עומדת בסימן של העמקה של תהליך זה. על פניו אין זה שונה מכל שנה אחרת. שכן את אותו המשפט בדיוק יכולנו לומר גם על שנה קודמת, ואנו עשויים בהחלט לומר אותו גם בשנים הבאות. אך בכל זאת ישנם מאפיינים ספציפיים לשנה זו של 2022, שאנו מגדירים בתור שנת הגילוי האלוהי. זו שנה שבה בני אדם יכולים לחוות יותר בקלות את היותם יותר מעצמם. אך כדי שגילויים אלו יוכלו להתממש, על בני אדם להסכים להיות יותר מעצמם.
שלוש איכויות מאפיינות זמן זה. אלו האיכויות שבני אדם מחזקים בתוך עצמם, גם אם הם אינם עושים זאת במודע. אלו האיכויות של יושרה, של אחריות ושל מנהיגות. אלו האיכויות הנמצאות כעת במוקד החיזוק, נגדיר זאת כך. השנה הזו אשר החלה, החלה עם מעין תוספת של אנרגיה, אשר קיבלו כל בני אדם והעולם כולו, עולם פיזי זה. והאנרגיה הזו מדגישה ומעצימה את החשיבות של יושרה, של אחריות ושל מנהיגות. זה מה שקורה. וכאשר בני אדם מתחילים להבין כי עליהם מתוך היושרה שלהם, מתוך האחריות שלהם, ליצור מנהיגות פנימית. הציר שדרכו הם רגילים להגדיר את הכל ולחוות את הכל משתנה. הוא חוזר פנימה. הוא כבר פחות בחוץ כפי שאתם רגילים אליו. אם אתם מבינים שעליכם לסמוך על עצמכם יותר ולהנהיג יותר את עצמכם עבור עצמכם, אז הציר חוזר פנימה. ולכן אתם עשויים להרגיש יותר מבולבלים, יותר לא יודעים, יותר לא מבינים, ולכן גם יותר מפחדים וכועסים ולעיתים משתלטנים בזמן זה. אלו הן תגובות רגשיות וחוויות זמניות לתהליך של שינוי חשוב. כאשר בני אדם חוזרים למנהיגות פנימית, הקרקע הופכת להיות יותר בשלה לגילוי האלוהי. זה מה שקורה בזמן הזה בו אתם נמצאים. אז היו בתוך שינוי, בתוך תנועה, בתוך ידיעה. תנו עזרה לעצמכם ברובד הרגשי, הסכימו להיות תלמידים של המציאות, במקום הקופים על המציאות להיות מסוימת, וכך יהיה לכם יותר קל לגלות מה קורה, מה משתנה, מי אתם הופכים להיות, כאשר מתוך היושרה והאחריות, המנהיגות הפנימית הולכת ומתחזקת. אז אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום.